מסתתר ענך פלקיילים, מתלונים בשטריקים, שחנצדקים אפיילים, וידע המשורר הקריזבון קבוע, שיר תמיד יחידי ובנוסח ידוע. ביאליק היה משורר, לא רק רחוב. לא, כי היום תשאל מה זה ביאליק, אז זה או קריה או רחוב, אבל לא בן אדם. להגיד לכם שהיו חיים, כשהיה שקט היו ליהודים חיים טובים מאוד. באמת, זה מספרים לכם פרעות, פוגרומים. הם גרו פה 1,000 שנה, תלמידי חכמים ורופאים. ראיתם שם זמנהוף וזה, זה. זה לא איזה אנשים שהתפרנסו מהשנור. אמא שלי הייתה שמה בקופה של מאיר בלנס של פוילן, שיש לו משרד במאה השערים, כששם יש כזה שלט גדול לפני כל הדלקת נרות. כשעלינו ארצה ב...